הם גרים פה, חיים פה. אנחנו עכשיו בחצר של בעלי המקום, הם חיים פה. אה, את לא צריכה לשאיר אותי, כי פה יש. אבל אם אתם חושבים, אז אני בדרך כלל יש פה שאיר אותי. כאן, איך זה עובד? זה תחתית הפולדר, האזור המיובש, שהוא מתחת לפני הים. כאן על ידי המנגנון, הוא מפעיל את התחנה ויש פה מנגנון. מנחם אגיד לנו איך קוראים למנגנון. של חילזון ארכימדס מסתובב ושואב את המים או מעלה אותם 1.25 מטר בערך למעלה לתעלה הבאה למעלה. המים האלה יזרמו